שלום לכולם, שמי איציק ואני רוצה להציג לכם את הפרויקט שלנו בג'אווה. כאשר הפרויקט מדבר על שתי אלגוריתמים עיקריים, ה-A-Star וה-BFS, והוא ממש על ידי שתי משחקים, ה-Maze וה-8 Puzzle. ה-A-Star בעצם, פה אנחנו רואים את הפסודו קוד שלו, כאשר הוא מקבל Start ו-Goal, ואנחנו כמובן רואים את הפסודו קוד של ה-BFS. ה-A-Star משתמש בעזרת יוריסטיקה, כאשר הוא מקבל את ההתחלה ואת הסיומת, ובעזרת אופטימיזציה יותר חכמה טיפה מה-BFS, מקבל את הדרך הכי קצרה. ה-BFS משתמש בקבלת כל השכנים שצמודים לו ובדיקתם, ולאחר מכן גם כן נותן את הפתרון הסופי והכי מהיר. כמובן שיש לנו גם את הסרבר וגם את הקליינט. הסרבר והקליינט מממשים בעזרת ה-MVP. MVP זה בעצם המודל היותר יעיל שבו אפשר לחלק את הסרבר לכמה חלקים ולהשתמש בו במקומות שונים. הסרבר בעצם מקבל את ה-properties גם מ-XML פייל חיצוני וגם את ה-solution. כלומר, כל פתרון שהוא כבר חישב אותו, הוא גם שומר אותו וגם בעצם טוען אותו מחדש משתי הקבצים האלה. כאן כמובן אנחנו רואים את הסרבר, אנחנו רואים את הפתיחה של ההזנה, את הזמן שהוא פתוח, עד שהוא בעצם נסגר אם לא מתחבר אליו אף אחד. קבלת בעצם לקוח וטיפולו, כמובן בטרד שונה, בכך שהוא יהיה בעצם יותר מהר. אנחנו כרגע נפעיל אותו. נפעיל אותו בערכים דפולטיביים שכבר הגדרתי קודם. כמובן שאפשר גם להכניס לו כמה לקוחות אנחנו רוצים לטפל בו זמנית ואיזה פורט בעצם להזין. ואנחנו עוברים בעצם לקליינט. הקליינט גם כן הוא ממש על ידי מודל ה-MVP, כאשר יש לנו את ה-properties שמקשר בין המודל לבין ה-view. ה-view הוא בעצם ממש את הגוי שלנו, שבו אפשר גם לבחור בין שתי משחקים שונים, גם לשחק לבד וגם להריץ את האלגוריתם בעזרת הסרבר ולקבל פתרונות. פה אנחנו גם כן רואים שיש לנו חלק מהדברים, כמובן שאין לנו פה את ה-BFS ואת ה-A-Star, בניגוד לסרבר, שהם בעצם ממשים פה. גם כאן יש לנו בעצם את ה-BFS טסט ואת ה-A-Star טסט, שבעזרתם אנחנו הצלחנו לדעת אם האלגוריתמים עצמם באמת יעילים, ובאמת לקחת אותם למקומות אחרים. אנחנו כרגע נפעיל את הפרזנטר, שתי לקוחות שונים, וכמובן נבחר במשחקים שונים. ובזה אנחנו נבחר במייז, אפשר כמובן להכניס לו את האורך ואת הרוחב ואת המספר קירות. וכמובן שהוא יוצר אותם בצורה רנדומלית. אפשר כמובן לבחור פה את ה-8 Puzzle, או לתת לו בצורה רנדומלית שיבחר לבד, או בצורה ידנית כמה אנחנו מעוניינים, איך בעצם אנחנו רוצים את התצורה שלו. אנחנו יכולים בעצם לבחור את האלגוריתם שאנחנו מעוניינים לבחור, ולאחר מכן אנחנו רוצים solve, ואנחנו בעצם מתחברים לסרבר ומקבלים את הפתרונות עצמם. כמובן בסרבר אנחנו יכולים לראות שנעשה פה באמת חיבור. וכמובן אנחנו גם בעזרת הפרזנט אנחנו יכולים להציג את הפתרון. גם פה וכמובן גם פה, הם עובדים בו זמנית כי אנחנו מדברים על טרדים שונים, אנחנו יכולים גם לעצור אותם. אנחנו במידת הצורך. זה הכל. תודה שצפיתם. להתראות.